שלום שלום, תודה שחזרתם לאקדמיז. עוד סרטון, הפעם תרגול, תרגול שלכם. הדרך היחידה באמת ללמוד ריאקט זה להתעמק בתרגול, לתרגל את הדברים היותר מסובכים. אז את התרגולים שלנו הכנו גם תרגולים שיעזרו לכם לקלוט את הדברים היותר מסובכים, גם הרמנו שרתים שיעזרו לכם לתרגל גם עם שרתים תוך כדי, ובתרגול הזה אנחנו נתרגל שלושה דפוסים מאוד פופולריים בריאקט. כמה שהם פופולריים, ככה הם גם קשים להבנה. עכשיו, סופר חשוב שאנחנו נכיר את הדפוסים האלה. מסיבה אחת, כדי שנכיר את זה, כי זה יעזור לנו לפתור בעיות. אנחנו מרחיבים את ארגז הכלים שלנו, ואנחנו מספקים לעצמנו עוד כלים לפתרון בעיות שחוזרות על עצמם הרבה בריאקט. סיבה שנייה למה אנחנו צריכים ללמוד את הדפוסים האלה, זה בגלל שברגע שנדע טוב את הדפוסים האלה, אנחנו נלמד גם בצורה טבעית, אנחנו נוכל להיכנס בקלות לספריות שמספקים לנו, לספריות שאנחנו מורידים ומתקינים, כי ספריות שאתם משתמשים בהן הולכות להשתמש בדפוסים האלה. זה דפוסים נפוצים, סוג שהפך להיות קונבנציה בעולם של ריאקט. אז כאשר אתם תתקינו איזו ספרייה מסוימת, אתם תגלו שהספרייה הזאת משתמשת באחד או יותר מהדפוסים האלה. עכשיו, למה זה עוזר לי לדעת שספרייה משתמשת באחד הדפוסים האלה? בגלל שאם הספרייה משתמשת בדפוס הזה, אתם מיד תדעו איך להשתמש בה. הדבר היחיד שאתם תצטרכו להתעמק עליו זה הדברים המיוחדים, הקונפיגורציות, הפרופס, הדברים המיוחדים שהספרייה מקבלת. וזה הופך את התהליך לימוד שלכם לכל הספריות להרבה יותר קל, לכמעט מיידי. אז זה המקבילה של ללמד בן, להביא לבן אדם דג או ללמד אותו איך לדוג. אנחנו פה לומדים איך לדוג. בזה שאנחנו לומדים איך לדוג, אנחנו יכולים בקלות להיכנס לכל ספרייה אחרת. אז אנחנו נתרגל את הפאטרנים הזה, HOC, Higher Order Component, Render Props ו-Custom Hooks. ושלושת הפאטרנים האלה משמשים אותנו בסופו של יום לעשות Composition עם ה-Component שלנו, עם ה-React Component שלנו. אז אנחנו נתרגל אותם ונלמד את הדפוסים האלה על ידי תרגיל שאתם תעשו, ואחרי התרגיל שאתם תעשו תמשיכו את הוידאו ואתם תראו פתרון שלי. טוב, אז מה המטרה שלנו בתרגיל הזה? המטרה שלנו זה מן הסתם להבין את הדפוסים של HOC, Render Props ו-Custom Hooks, להבין איך אנחנו יוצרים אותם וגם איך אנחנו משתמשים בהם. והאמת שזה בא ביחד, ברגע שאתם תרגישו בנוח ליצור אותם, אתם בטוח תרגישו בנוח להשתמש בהם, כי להשתמש בהם זה החלק הקל. אז אנחנו רוצים להבין אותם, מה שמאוד חשוב לי זה גם להבין איך להשתמש בהם, גם חשוב איך להשתמש וליצור אותם, גם חשוב לי מתי להשתמש וליצור אותם. כי בהרבה מקרים שבחנתי, לא הייתה ממש הבנה לגבי המתי להשתמש בדפוסים האלה. והמתי בפועל זה משהו מאוד טכני, שאפשר להבין מהר מאוד אם תשאלו את עצמכם מספר שאלות. אוקיי? אז אנחנו נעבור על איך ואיך ומתי, אנחנו נעבור על זה בשיעור. הרבה פעמים ראיתי אנשים משתמשים בדפוסים האלה והם יכלו לפתור את הדברים בדרך הרבה יותר קלה. לא תמיד הדפוסים האלה זה הדבר הנכון. לפעמים אפשר ליצור פונקציה ולעשות לה אימפורט, לפעמים אפשר ליצור קומפוננטה ולהניח אותה. לא תמיד צריך להשתמש בדפוסים האלה, אבל אם נבין מה הם נותנים לנו, המתי, אז נדע להשתמש, נבין מהר מאוד מתי כן להשתמש בהם, וזה גם משהו שמאוד חשוב לי שתיקחו מהתרגיל הזה. מתי אני ניגש לאחד הדפוסים האלה כדי לפתור בעיה כלשהי. אוקיי, אז בואו נעבור על מה שאנחנו ניצור היום. אז מה שאתם תיצרו היום, ואחר כך אני אראה את הפתרון שלו, זה כזה דבר. יש לנו פה, בואו נסתכל על הקומפוננטס שיש לנו.
אז אם תסתכלו על ה-components שלנו, יש לנו מתחת ל-app שלוש קומפוננטות, logger, logger HOC ו-logger render props. עכשיו, הקומפוננטות האלה, logger, מה זה קומפוננטה שמשתמשת ב-custom hooks. logger HOC זה קומפוננטה שמשתמשת ב-HOC. render props זה logger render prop, זה קומפוננטה שמשתמשת ב-render props. ולכן מתחת ל-logger אתם לא תראו שם תוספת, שזה אחד הייחודיות של custom hooks, ולעניות דעתי זה גם יתרון מאוד עצום ב-custom hooks, זה שיש לנו עץ קומפוננטות מאוד פלט, מאוד שטוח, עוזר לנו מאוד בקלות לדבק את האפליקציה ולהבין את הקומפוננטות ואיך הדברים, איך הקומפוננטות מסתדרות בהיררכיה של העץ. אז ה-custom hooks יוצרנו קומפוננטה אחת, ה-logger HOC יוצר לנו קומפוננטת logger HOC, קומפוננטת אבא, שמניחה קומפוננטת בן. Okay. והלוגר רנדר פרופס שוב יוצר לנו היררכיה של אבא שמניח את הבן. אוקיי, okay. עכשיו, אז אלה שלושת הקומפוננטות שאתם תיצרו. עכשיו, כל קומפוננטה כזאת יש התנהגות משותפת. התנהגות משותפת בין קומפוננטות זה כבר אולי חשד שאנחנו צריכים להשתמש ב-HOC, Render Props או Custom Hooks. אז כמו שאתם רואים, הם נראים אותו דבר, יש להם התנהגות משותפת. אוקיי, התנהגות משותפת זה חשד לשימוש בדפוסים האלה. מה זה התנהגות משותפת? כל אחד מהם מקבל אוסף של לוגים. האוסף של הלוגים, שימו לב, הוא שונה מאחד לאחד. האוסף של הלוגים האלה נלקח משרת. את האוסף של הלוגים האלה אנחנו צריכים להציג אותם. אוקיי, את האוסף של הלוגים אנחנו צריכים להציג אותם. אנחנו לוקחים את זה משרת לוגים, בעצם האפליקציה שאנחנו ניצור היום נקראת לוגר. היא נותנת לנו אינטראקציה עם שרת לוגים. עכשיו, אינטראקציה עם שרת לוגים זה לוגיקה שחוזרת על עצמה בהרבה קומפוננטות. הגיוני שבהרבה קומפוננטות אנחנו נרצה לקרוא את הלוגים, ובהרבה קומפוננטות אנחנו נרצה ליצור לוג חדש. וזה הכפתור למטה. הכפתור למטה יוצר לי לוג חדש. אם אני לוחץ עליו, אז נוצרת בקשה לשרת, ליצור לוג חדש, ואחרי שהלוג החדש שרת יוצר את זה, הרשימה תתעדכן והתווסף הלוג החדש. אוקיי, הלוג פשוט נוצר, אנחנו יוצרים איזה לוג רנדומלי. אז זה ההתנהגות המשותפת, אנחנו מחברים כל קומפוננטה לשרת לוגים, כדי שנוכל לקרוא לוגים מסוימים, וכדי שנוכל לגשת לשרת לוגים וליצור לוג חדש. ההתנהגות המשותפת הזאת, אני רוצה לכלול אותה בתוך קומפוננטת אבא, במקרה של higher order component ו-render props, או בפונקציה במקרה של custom hooks. אני רוצה לעשות את זה גנרי, שהרבה קומפוננטות יכולות להשתמש בפונקציונליות הזאת. בשביל זה אני משתמש בדפוסים האלה. אז זה מה שאנחנו ניצור, שלוש קומפוננטות שמדפיסות לוגים, ולכל אחת מהם יש כפתור למטה, שמאפשר ליצור לוג חדש. אוקיי, אז לפני שאנחנו נתחיל את התרגיל, סוגיה שמאוד חשוב לי להדגיש, כי נתקעתי באינספור פעמים שלא היינו צריכים להשתמש בדפוסים האלה, ואני מדגיש לא להשתמש בדפוסים האלה אם לא צריך, וצריך במקרים מאוד ספציפיים, מאוד טכניים, אנחנו צריכים להשתמש בדפוסים האלה, וברגע שנבין את השאלות הטכניות שאנחנו צריכים לשאול, אנחנו נבין מתי להשתמש בהם. אז דבר ראשון, החשד הראשון שלנו לשימוש בדפוסים האלה, שיש לנו התנהגות שחוזרת על עצמה בהרבה קומפוננטות. יש לנו התנהגות שאם אנחנו לא נעשה משהו, אז אנחנו נצטרך לעשות copy-paste להתנהגות הזאת מקומפוננטה אחת לקומפוננטה שנייה. התנהגות שחוזרת על עצמה מצריכה אותנו להשתמש באיזה דפוס מסוים. יכול להיות שזה מיד קופץ לנו ב-object-oriented programming, קופץ לנו ירושה.
בוא נעשה את זה בירושה. אבל אין ירושות בריאקט. אנחנו, אין ירושות, לא שאין ירושות בריאקט, אין ירושות בין קומפוננטות בריאקט. כי קומפוננטות בריאקט, אנחנו לא מבצעים ירושה. כלומר, אם יש לנו התנהגות משותפת בקומפוננטות, יש לנו מספר דרכים אחרות לפתור את זה. יש לנו composition, שזה הדפוס המוכר בריאקט, כדי לעשות, לכלול בקומפוננט ההתנהגות משותפת, להכניס בקלות התנהגות משותפת לקומפוננטה. אז יש לנו composition. composition זה שקומפוננטה של אבא מניחה קומפוננטה של בן. במקרה של הדוגמה שלנו, אם אנחנו נפתח את הקומפוננט שלנו, אנחנו נראה שקומפוננטה של אבא מניחה קומפוננטה של בן. אוקיי? אז זה, זה הדפוס של composition. כזה, כאשר יש לנו התנהגות שחוזרת על עצמה, יש לנו חשד, עדיין לא ודאי, חשד שאולי אנחנו צריכים להשתמש באחד הדפוסים האלה של HOC, Render Props או Custom Hooks. עכשיו, אם ההתנהגות הזאת שחוזרת על עצמה, אני יכול לסיים בזה שאני פשוט מניח קומפוננטה, ואולי מעביר לה איזה props מסוימים. כלומר, אם האבא והבן מתקשרים רק על ידי זה שהאבא מניח את הבן, כלומר יש רק תקשורת חד כיוונית מהאבא אל הבן, והקומפוננטה אני יכול פשוט לקחת את הלוגיקה המשותפת ולהכניס אותו בקומפוננט נפרד, ופשוט מהאבא להניח את הקומפוננט עם ההתנהגות המשותפת, זה עדיף על שימוש בדפוסים של Render Props, Custom Hooks או HOC. Okay? אם אתם פשוט יכולים לעשות, וזה גם סוג של composition אם חושבים על זה, זה קומפוננטת אבא שמשתמשת בקומפוננטת בן. אז אם מה שאנחנו, הלוגיקה המשותפת יכולה פשוט להיות עטופה בקומפוננט ופשוט להניח את הקומפוננט הזה, אז אתם לא משתמשים בדפוסים האלה. עוד משהו שאתם לא תשתמשו בדפוסים האלה, אם יש לכם הדבר המשותף שחוזר עצמו בין קומפוננטות, זה פשוט איזה פונקציה מסוימת שחוזרת שחוזרת עצמה בין הקומפוננטות האלה. אם זה איזה פונקציה כלשהי, אתם יכולים פשוט לעשות אותה בקובץ נפרד ולעשות אימפורט לפונקציה הזאת ולכלול את האימפורט הזה בין קבצים שונים. וגם את זה אפשר לעשות עם אימפורט, ולא צריך להשתמש בקאסטם הוקס, רנדר פרופס וכדומה. מתי אני כן אשתמש בקאסטם הוקס, רנדר פרופס ו-HOC? כאשר יש לי תקשורת דו-כיוונית, כאשר החלק המשותף, הלוגיקה המשותפת בין הקומפוננטות, אני לא יכול פשוט להניח קומפוננטה שתכלול את הכל, כי יש תקשורת דו-כיווני. כלומר, אני צריך להעביר דברים לקומפוננטה שהנחתי, קומפוננטה שהנחתי צריכה להעביר דברים אליי, חזרה לאבא. במקרה כזה יש לנו תקשורת דו-כיוונית, ובמקרה כזה אנחנו כנראה נשתמש ב-HOC Render Props או Custom Hooks. עוד סממן להשתמש בדפוסים האלה, זה כאשר אני לא יכול לעטוף את הלוגיקה המשותפת בקומפוננטה. ומתי אני לא יכול לעשות את זה? כאשר לדוגמה הלוגיקה המשותפת זה איזה מתודות מסוימות שמתווספות לקומפוננטה, או התנהגות מסוימת עם הסטייט שמתווספת לקומפוננטה שלי. אז כאשר זה דברים שהם בלוגיקה של JavaScript, לא בנראות, לא משהו שאפשר לטוף בקומפוננטה, אלא ממש מוסיפים לי פונקציות וכדומה, אז, ואני לא יכול לעשות איזה אימפורט לפונקציה, כי אולי זה מספר פונקציות, אולי זה מספר מתודות, ואולי זה קשור לסטייט, הלוגיקה שהוא מוסיף היא מאוד רוחבית, אז הוספת פונקציות והסטייט האלה, אני לא יכול לכלול בתוך קומפוננטה ולהניח אותה, ואז אני אשתמש בדפוסים האלה. זה כאשר אני לא יכול לפתור את זה עם איזה אימפורט. כלומר, אם יש לכם איזה פונקציה שחוזרת על עצמה,
לא מיד קופצים ל-HOC, אלא אפשר פשוט, כמו שאמרתי, לשים את הפונקציה הזאת בקובץ נפרד ולעשות לה אימפורט. אוקיי, אז אם לסכם לכם, מתי אני משתמש ב-HOC Render Props, Custom Hooks, יש התנהגות שחוזרת על עצמה. אני לא יכול את ההתנהגות הזאת לעטוף בקומפוננטה ולהניח את הקומפוננטה. ההתנהגות הזאת מצריכה אולי תקשורת דו-כיוונית. ההתנהגות המשותפת הזאת מצריכה הוספת פונקציות וסטייט לקומפוננטות. במקרים האלה אנחנו נשתמש בדפוסים האלה. אוקיי, אז בואו נבהיר שוב גם את הפרטים הקטנים בתרגיל שלנו. אז השרת לוגים שלנו יושב בכתובת https nz2do heroku.com api task, שימו פורמט JSON כדי לקבל את הפורמט ב-JSON. מדובר על שרת REST. בוא נשים את הכתובת הזאת ונראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, אז https://nz2do heroku.com api task פורמט JSON. מה שאנחנו מקבלים חזרה זה מערך. המערך הזה מכיל את כל הלוגים שלנו. כל אובייקט לוג מורכב מהשדות האלה, ID, Title, Description, Group ו-When. אוקיי? אז כל אובייקט לוג אצלנו נראה ככה. יש לנו ID, יש לנו Title, יש לנו Description, יש לנו Group ויש לנו When. זה קצת יצא ימין לשמאל במקום שמאל לימין. המטרה שלנו בתרגיל לספק לקומפוננטות את היכולת לקרוא סט מסוים משרת הלוגים וליצור הודעה חדשה לסט הזה. אוקיי? אז אני רוצה קומפוננטה מסוימת יכולה לקרוא חלק מסוים מהלוגים האלה ולפרסם, ליצור לוג חדש. על פי מה נקבע הסט? על פי המפתח של גרופ. כלומר, אני יכול לשים בשרת שלי דגל של גרופ טסט, כלומר אם אני שם פה בסוף ampersand גרופ שווה טסט, מה שהוא מביא לי זה את כל הלוגים שהם מהסט מהקבוצה שנקראת טסט. אוקיי? אז כל קומפוננטה אומרת איזה סט היא רוצה לקרוא. אוקיי? את זה היא צריכה להעביר להתנהגות המשותפת. אוקיי? אז זה חלק מהתקשורת מהאבא שמניח את את הלוגיקה המשותפת, את הקומפוזישן. כלומר, אני צריך להעביר מידע מהאבא לבן ומהבן לאבא בקומפוזישן הזה, שזה מסגיר את זה שאנחנו צריכים לעשות HOC Render Props ו-Custom Hooks. אז מידע אחד שאנחנו צריכים להעביר זה איזה סט אנחנו רוצים לקרוא, בעצם את הסטרינג של הגרופ שאנחנו רוצים לקרוא. ואנחנו יוצרים שלוש קומפוננטות. הקומפוננטות תכלס נראות אותו דבר, אז תנסו אולי לקצר לכם את זה ולכתוב קומפוננטה אחת שפשוט פעם אחת עטופה ב-Custom Hooks, פעם אחת ב-Render Props ופעם אחת ב-HOC. אז אנחנו יוצר שלוש קומפוננטות. קומפוננטות מציגים את הלוגים. אוקיי? הלוגים אנחנו מקבלים מההתנהגות המשותפת. את הסט של הלוגים אנחנו מקבלים מההתנהגות המשותפת. והקומפוננט שאנחנו ניצור גם יש לו כפתור. הכפתור, כאשר לוחצים עליו ייווצר לוג חדש. הפונקציה ליצור לוג חדש זה גם מוכל בהתנהגות המשותפת. אז הסעיף הראשון בתרגיל זה לעשות את התרגיל הזה באמצעות higher order component, HOC. שמה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים ליצור פונקציה with logger שעוטפת לנו קומפוננטה, מחזירה קומפוננטה חזקה יותר. ב-With Logger אני שם את הקונפיגורציות שזה הסט, הקבוצה, זה סטרינג בעצם, הקבוצה שאני רוצה לקרוא. זה המידע שאני מעביר אל ההתנהגות המשותפת. ה-HOC מספק לקומפוננטה החזקה יותר, מידע חזרה דרך הפרופס. אוקיי, אז יש לנו דקשורת דו-כיוונית, גרופ עובר לחלק המשותף, והחלק המשותף מעביר חזרה לקומפוננט שלי דרך הפרופס. הוא מעביר logs, שזה רשימה של הלוגים שהוא לקח אותה מהשרת על ידי קריאה לשרת שלנו ולהוסיף
מפתח גרופ עם הגרופ שסיפקנו לו פה. וההתנהגות המשותפת מעבירה דרך הפרופ גם פונקציה שנקראת create log. אוקיי, הפונקציה שנקראת create log, אנחנו מעבירים לה title, description ו-when. הגרופ נקבע לפי זה, לפי הקונפיגורציות שהעברנו, ואז הוא יוצר בשרת task חדש ומעדכן את הפרופרטי של הלוגים. אוקיי? אז מה אתם עושים עכשיו? אתם עוצרים את הוידאו, מנסים לעשות את זה בעצמכם, אחרי שאתם מסיימים לעשות את זה, אני מראה את הפתרון של סעיף אחד, תשבו עם הפתרון שלכם, תגיעו לתובנות, ואחרי זה אנחנו ממשיכים לסעיף 2. אז לעצור עכשיו את הוידאו, לנסות את התרגיל הזה לבד. טוב, אז בואו נכתוב קצת קוד. אז לצורך התרגיל הזה, תפתחו לעצמכם איזה תיקייה לתרגיל. אוקיי, אני אכנס לתיקייה, ולצורך התרגיל הזה אני אפתח פרויקט חדש עם Create React App. אני קודם יחליף לי את הסביבת נאות לגרסה 12.4, ואני אצור פרויקט חדש עם Create React App על ידי הפקודה NPX Create React App, והשם של הפרויקט שאני רוצה לעשות, ונקרא לו HOC Render Props Custom Hooks Exercise. אוקיי, וניצור את הפרויקט שלנו, והוא ייצור את הפרויקט בתוך התיקייה HOC Render Props Custom Hooks Exercise. לא יכולתי לחשוב על שם ארוך יותר, גם אם הייתי מנסה. בואו נעשה עוד טאפ חדש, וניכנס לתיקייה הזאת שיצרנו. אז ניכנס לתוך התיקייה HOC Render Props Custom Hooks Exercise, ונפתח את Visual Studio Code בתוך התיקייה הזאת על ידי הפקודה code נקודה. נקודה, לפתוח את התיקייה שאני נמצא בה בתוך Visual Studio Code. ופתחנו את התיקייה ב-Visual Studio Code על ידי Control Tilde. Tilde זה משמאל האחד. אני פותח את הטרמינל ב-Visual Studio Code. אוקיי, ונפתח את הטרמינל ונעשה npm start כדי להפעיל את השרת פיתוח. אוקיי, ויש לנו את ה-Hello World הבסיסי שנוצר לנו על ידי Create React App. זה נקודת ההתחלה שלנו. מפה אנחנו נתחיל ונפתח את ה-HOC שלנו. כדי לעשות את העיצוב שיהיה טיפה יותר יפה, אני אתקין את Bootstrap. Okay. אז אני אתקין Bootstrap ויכניס את ה-CSS של Bootstrap, שייתן לנו כל מיני קובץ CSS עם כל מיני קלאסים, שהעיצוב יהיה טיפה יותר נחמד. אז נתקין בוטסטראפ, נחזור ל-Visual Studio Code, נפתח טרמינל חדש עם הפלוס פה, ונעשה npm install bootstrap מינוס מינוס save. זה יתקין לנו בוטסטראפ. כדי לעשות import לקובץ CSS שנמצא בתוך בוטסטראפ, אנחנו נכלול אותו בעיצובים הגלובליים שלנו שנמצאים בתוך תיקיית source. העיצובים הגלובליים של כל האפליקציה נמצאים בסורס ב-index CSS. אז בקובץ פה אנחנו נעשה import לקובץ CSS של bootstrap כדי לכלול את העיצובים של bootstrap. אז נעשה import tilde כדי לחפש את את התיקייה שאנחנו נפרט פה בתוך node modules. זה קיצור ל-node modules. bootstrap dist css bootstrap.css, וזה יכלול את העיצובים של bootstrap ויספק לנו כל מיני קלאסים של css שאנחנו יכולים להשתמש בהם. אוקיי,
עכשיו בוא ניגש לעבודה תכלס של הכנת ה-HOC שלנו. עכשיו, אם תסתכלו על מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו בפועל צריכים להוציא החוצה פונקציה שנקראת withlogger. אז בואו ניצור קובץ שיכיל את ה-HOC שלנו. אז בתוך source אני אצור קובץ חדש. לקובץ הזה אני אקרא logger.hoc.javascript. ואני צריך בקובץ הזה לחשוף החוצה פונקציה שנקראת withlogger. אז נעשה export default לfunction שנקרא withlogger. אוקיי, ובואו נחשוב על הפונקציה הזאת, מה היא מקבלת. אז היא מקבלת את הגרופ. אז מה שאנחנו נקבל, מי שיקרא ל-withlogger, יעביר את הגרופ. עכשיו בואו נחשוב מה הפונקציה withlogger מחזירה. withlogger, אנחנו נקרא לזה עם גרופ, יחזיר פונקציה שמקבלת את הקומפוננטה שלנו. אוקיי, שימו לב, זה פונקציה הראשונה, מחזירה פונקציה שאני קורא לה עם הסוגריים השניים. אז מה שאני אעשה, אני אעשה return function. מה הפונקציה שבתוכו מקבלת? היא מקבלת את הקומפוננטה שאני רוצה להרחיב, הקומפוננטה שאני רוצה להוסיף לכוחות, את הכוחות של הלוגים שלנו במקרה הזה. אז פה אנחנו נקבל את הקומפוננט שלנו. מה אנחנו צריכים להחזיר מהפונקציה הזאת? מהפונקציה הזאת אנחנו צריכים להחזיר קומפוננטה עם יכולות נוספים, עם היכולות הלוגים שלנו, קומפוננטה חזקה יותר. אוקיי? אז מה שאנחנו נחזיר פה זה קלאס לוגר HOC שיורש מ-React Component. עכשיו אנחנו משתמשים פה ב-React, אז כדי שנעשה לזה import. import React מתוך React. אוקיי, ואנחנו צריכים להחזיר את הקומפוננטה החזקה יותר. קומפוננטה החזקה יותר הולך להיות לרנדר, שברנדר הזה היא הולכת להחזיר את הקומפוננט שלנו. הקומפוננט שלנו פה, כן? בואו נקרא לזה בשם אחר, כי קומפוננט יכול לבלבל אתכם עם React Component. בואו נקרא לזה Weak Component. הוא צריך להחזיר קומפוננטה החזקה יותר, צריך להשתמש בקומפוננטה החלשה יותר. הוא צריך ברנדר שלו להחזיר את הקומפוננטה החלשה יותר. עכשיו לזה אנחנו צריכים להוסיף עכשיו כוחות נוספים. כלומר, אני צריך להעביר לקומפוננטה החלשה יותר, אני צריך להעביר, בוא נחזור לתרגיל, אני צריך להעביר לוגים, property של logs. אוקיי, אז איפשהו פה יהיה לי logs שאני צריך להעביר. פרופרטי נוסף שאני צריך להעביר, בינתיים נעביר מרחק. פרופרטי נוסף שאני צריך להעביר זה create log. אני צריך להעביר לפה פרופרטי של create log. ואולי יעביר איזה פונקציה, this.createLog. create log זה פונקציה שנמצאת בקלאס שלנו, והפונקציה הזאת בינתיים לא תעשה שום דבר. Okay. משהו נוסף שאתם תצטרכו לעשות כאשר ברוב ה-HOC שתיצרו, זה לעשות 3 נקודות this.props. זה משהו שכמעט בכל ה-HOC אתם תצטרכו לעשות. מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות זה שאם הקומפוננטה החזקה יותר תקבל properties מסוימים שהיא צריכה להעביר לקומפוננטה החלשה יותר, אז תפרוס את הפרופרטיז האלה כדי לספק אותם לקומפוננטה החלשה יותר. כי זה בעצם מאפשר לקומפוננטה החלשה יותר להמשיך לתפקד עם הפרופרטיז שהיא מצפה לקבל מבחוץ. אוקיי, בואו נעזוב שנייה את ה-HOC הזה שלנו שיצרנו פה. ובואו ניגש לקצה השני, לקומפוננטה שאני רוצה לחזק.
אז איך זה ייראה? בתוך סורס ניצור תיקייה שנקראת components, בתוך components ניצור לנו קובץ שנקרא, אנחנו נקרא לו לוגר, נקרא לזה weak logger, weak logger, יודעים מה, נקרא לזה אולי לוגר HOC קיים לנו, אז נקרא לזה לוגר JS. אוקיי, והלוגר JS נעשה אימפורט לריאקט ונעשה אקספורט לקלאס שאנחנו נקרא לו לוגר שיורש מריאקט קומפוננט. אוקיי, ונעשה אימפורט ל-HOC שיצרנו. נעשה אימפורט ל-with logger שיצרנו בתוך הקובץ כרגע שנקרא logger.hoc, וניקח את ה-with logger ובמקום לעשות אקספורט לקומפוננטה שלנו נעשה אקספורט ל-with logger לקומפוננטה של ל-with logger לקומפוננטה של logger. עכשיו הקונפיגורציות שאנחנו מצפים פה זה שם של הגרופ, שלגרופ הזה הקומפוננטה של הלוגר תהיה רשומה. השם הזה אנחנו ניקח כ-hard-coded, ניקח איזה שם קבוע, נגיד שהקומפוננטה הראשונה מחוברת, ניקח איזה גרופ שקיים לנו, מחוברת לגרופ שנקרא טסט. ואת הקומפוננטה החזקה יותר הזאת אני חושף החוצה. בלוגר שלנו יהיה לנו מתודת רנדר, והמתודת רנדר תצטרך להחזיר את את הרשימה של הלוגים. אז אנחנו נחזיר UL עם קלאס של ליסט גרופ. ליסט גרופ זה קלאס שקיים בבוטסטראפ כדי לעשות רשימות שמעוצבות טיפה יותר יפה. ו-LI עם קלאס ליסט גרופ אייטם. את ה-LI הזה אנחנו נרצה ליצור דינמי, אנחנו רוצים לעשות רשימה של הלוגים. אנחנו נקבל לוגים ואנחנו ניצור ליסט אייטם לכל לוג. אז בואו נעשה קוד דינמי, והקוד הדינמי אמרנו שאנחנו נקבל, אנחנו מקבלים את החוזקות שלנו, אנחנו מקבלים את ה-with logger, את הדברים הנוספים שהוא עוטף לנו, הוא מביא לנו ללוגר דברים נוספים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. אז הלוגר ו-HOC מעביר את הדברים האלה דרך הפרופס. כלומר, קומפוננטת לוגר עכשיו תקבל פרופס. with logger יעביר לה פרופס מסוימים. אחד הפרופסים, הפרופים שאנחנו מעבירים זה פרופ של לוגס. אז הקוד הדינמי שלנו ירוץ על this props logs ויעשה map ימפה כל log. אנחנו נקבל פה single log וכל log שאנחנו מקבלים אנחנו נמפה אותו ל-li, וב-li אנחנו נדפיס את ה-single log נקודה title, ואנחנו נשים בכל LI מפתח של קי, כי במערכים אנחנו צריכים שריאק יעקב אחריהם עם המפתח של קי. אנחנו נשים single log נקודה ID, ואז הרשימה של ה-LI תיווצר דינמית. אוקיי? בנוסף אנחנו רוצים מתחת לרשימה שלנו לשים כפתור, והכפתור הזה התפקיד שלו זה ליצור לוג חדש. אז בואו נעטוף את הקומפוננטה שלנו באיזה div, שיהיה לנו אבא משותף אחד, כי מתחת ל-UL אני רוצה להכניס כפתור. כפתור יהיה לו כותרת create log, אנחנו נשים לו class
נאים של קלאסים של בוטסטראפ, שיהיה טיפה יותר יפה. ואנחנו נצמיד event של onClick שמפעיל מתודה שנקראת this.handleClick. ומתודה handleClick שאנחנו יוצרים פה, התפקיד שלה זה ליצור לוג חדש. אז מה היא תשתמש? היא תשתמש במתודה this.props.createLog שאנחנו מעבירים מתוך ה-HOC. אני עושה this.props.createLog שאנחנו מעבירים מתוך ה-HOC. אוקיי, וזה הקומפוננטה שאנחנו עוטפים, ככה היא נראית. אוקיי, אז בואו נחזור חזרה ללוגר.hoc ונסיים את ה-HOC שלנו. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לתפוס את הלוגים מהשרת. נכון? אז מה שאני אעשה זה component did mount. ובcomponent did mount אני אוציא קריאה לשרת עם הגרופ שקיבלתי. עכשיו, הדרך הכי טובה לעשות, להוציא את הקריאות האלה לשרת, זה לא לשים את זה בקומפוננטה, כי כנראה הקריאות האלה לשרת זה לוגיקה שהולכת לחזור על עצמה. אז אנחנו ניקח וניצור איזה סרוויס שמבצע את הקריאות האלה לשרת. אז בתוך התיקייה של source אנחנו ניצור תיקייה חדשה, ולתיקייה הזאת אנחנו נקרא services. בתוך התיקייה של services אני אצור קובץ חדש ונקרא לו log.service.js. ובקובץ הזה אני אחשוף, אני אצור קלאס שנקרא log-service, שבתוך הקלאס הזה יש מתודה שנקראת fetch logs, שמחזירה, היא פונקציית הסינק, ומה שהיא מחזירה החוצה זה פרומיס עם הערך של הלוגים. אז מה אני עושה? אני עושה פקודת fetch. עכשיו, ה-fetch logs יקבל ארגומנט של הגרופ שהוא צריך לתפוס עבורה את הלוגים. אז אני אעשה fetch לשרת שלנו. יוסיף את הדגל פורמט JSON. יוסיף גם גרופ עם הגרופ שקיבלתי בפונקציה. כארגומנט. הפאץ' מחזיר פרומיס, אז בגלל שזה פונקציית הסינק, אני יכול לשים await פה. ואז אני אקבל בצורת כתיבה יותר סינכרונית את הריספונס שלי. כדי להוציא מהריספונס את ה-JSON שהשרת החזיר, אני משתמש בריספונס במתודה שנקראת JSON. זה גם מתודה שמחזירה פרומיס. אז אני צריך לשים פה await, ואני אקבל את המערך של הלוגים שלנו. את זה אני כבר אחזיר את המערך הזה של הלוגים. אוקיי, עכשיו כדי לחשוף החוצה את הקלאס, אני רוצה שהקלאס הזה ייווצר פעם אחת. הקלאסים האלה שעושים קריאות לשרת, אין סיבה שהם באמת ייווצרו הרבה פעמים, מספיק שהם ייווצרו פעם אחת וישמשו כסינגל טונים. אז במקום לחשוף החוצה את הקלאס הזה, אני אחשוף החוצה את האינסטנס של הקלאס הזה. אוקיי, וזה הסרוויס שיש לנו, שעושה fetch ללוגס מהשרת לפי גרופ מסוים.
אוקיי, בואו ניקח ונשתמש בסרוויס הזה. אז ניקח את ה-HOC שלנו, logger.hoc.js, ב-Component Did Mount נקרא לסרוויס הזה כדי להעביר את הלוגס. עכשיו, כדי להעביר את הלוגס, אנחנו נגדיר בקומפוננט שלנו state עם שבתוכו אנחנו נאחסן את הלוגס, והסטייט הזה יותחל כמערך ריק. אני יודע ברגע שאני אמלא את הסטייט הזה מהשרת, הרנדר שלי יקרה שוב, ואז הלוגס, אנחנו נעביר את ה-dis.state.logs. אוקיי? אז כשאני אשנה את הסטייט, הרנדר יקרה מחדש, יעביר את הלוגס לקומפוננטה שאני עוטף. עכשיו, קומפוננטה ש... הקומפוננטה שאני, והוא יקרא לרנדר כשאני אאכלס את הלוגס בלוגים מהשרת, ואז יעביר את כל הלוגים לקומפוננטה שאני עוטף. אז מה אני אעשה? בקומפוננט דידמאות אני אעשה, אשתמש בסרוויס שיצרתי, אז נעשה אימפורט ללוג סרוויס מתוך התיקייה של סרוויסז, מתוך הקובץ לוג סרוויס שיצרתי, אני אקח את הלוג סרוויס, יקרא למתודה שיצרתי בלוג סרוויס שנקראת fetch logs, יעביר אליה, אני צריך להעביר למתודה הזאת את הגרופ, את אותה קבוצה שאני רוצה לקחת את הלוגים שלה. את הגרופ אני מקבל כקונפיגורציה ב-HOC, אני מקבל פה כפרמטר. אני אקח את הגרופ הזה ושים אותו פה. עכשיו בוא ניקח ונשים את זה במתודה, את הלוגיקה הזאת. נצור לנו איזה מתודה שנקראת update logs. שהמתודה הזאת מה שהיא עושה, היא משתמשת ב-fetch logs, לוקחת את כל הלוגים מהגרופ הזה ומעדכנת את ה-state שלנו. אז המתודה הזאת תשתמש בלוג סרוויס fetch logs. עכשיו, בגלל שה-fetch logs מחזיר לי פרומיס, אני יכול להשתמש פה ב-await רק אם אני אשים פה async. שים await פה ויקבל את הלוגס. אוקיי? הסרוויס שלנו כבר מיד מחזיר את הלוגים. ועכשיו אני אקח ויעשה set state ויאחסן במפתח של הלוגס את הלוגס שתפסתי. אז לוגס נקודתיים לוגס. או אם יש לכם אותו מפתח ואותו משתנה, אתם יכולים לכתוב את הכתיבה המקוצרת הזאת. אם אנחנו כבר בכתיבות מקוצרות, אז אפשר גם קצת לקצר את, את ההכרזה של ה-HOC, במקום לשים פונקציה עם with logger, להגדיר את זה כלמדה פונקשן, וזה מחזיר גם למדה פונקשן. אוקיי? בגלל שהגרופ שלנו זה ארגומנט אחד, אני יכול להוריד פה את הסוגריים. בגלל שמיד אנחנו עושים return, אז return לפונקציה, אז אני יכול להוריד את ה-return וישר להחזיר את הפונקציה. ובגלל שגם בפונקציה שאני מחזיר יש ארגומנט אחד, אני יכול להוריד את הפונקציה הזאת. Okay. ובגלל שאנחנו עושים מיד return, אני יכול להוריד את הסוגריים האלה ולהוריד את ה-return פה. Okay, אז זה קצת מקצר לנו את, את הכתיבה שלנו, ואנחנו יכולים להוריד גם את זה. אוקיי, אז לא אז שיניתי שום דבר, פשוט כתבתי את אותו דבר כמו מקודם בכתיבה מקוצרת עם למדה פונקשן ובלי סוגריים וסוגריים מסוסלים, כי אני מחזיר מיד. לא אותה כתיבה כמו מקודם. עכשיו אני, כאשר קומפוננט דיד מאונט, בהתחלה שהקומפוננטה קופצת, אני צריך להוציא קריאה לשרת ולאסוף את כל הלוגים. אז בקומפוננט דיד מאונט אני אקרא ל-dis.update.logs. אוקיי, וזה יביא את הלוגים ויאחסן אותם ב-weak component. עכשיו, בנוגע ל-create log, מה שאנחנו רוצים זה בפונקציה הזאת, אנחנו צריכים ליצור log חדש.
אז בואו נחזור ללוג סרוויס שלי, וניצור פונקציה שנקראת create log. והפונקציה הזאת גם תהיה פונקציית הסינק. פונקציה כזאת תקבל טייטל description when וגרופ, ותיצור מארבעתם טאסק חדש. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו ניקח את הפאץ', את ה-API שלנו, ופאץ' מקבל ארגומנט שני, אם אני רוצה לשלוח בקשה שהיא לא גט. אז אם כדי ליצור לוג חדש, אני צריך לשלוח בשרת רסט בקשת פוסט. הבקשה שלנו תהיה עם headers content type application json. חשוב שנרשום את ה-content type הזה כדי שהשרת ידע איך אנחנו הולכים לשלוח את ה-body של ה-request הזה. איך אנחנו הולכים לשלוח את ה-title description when ו-group. ואנחנו נפרט את הבאדי כ-json נקודה stringify של ה-title description group ו-when. עכשיו מאוד תלוי איך ה-when, ה-when שאנחנו נקבל פה, אם הוא יהיה מסוג תאריך, אז אנחנו נצטרך לקנברט אותו, את התאריך, למחרוזת על ידי קריאה ל-to-iso-string. אז to-iso-string יחזיר לנו את ה-when מאובייקט של תאריך לאובייקט, למחרוזת שמייצגת את התאריך, ואת זה אנחנו נשים במפתח when. אוקיי, זה מחזיר לנו חזרה ריספונס. הריספונס יקבל הגוף שיכיל הריספונס, response.json, פה יקבל את הלוג שיצרתי. ואת הלוג הזה אני אחזיר חזרה. כלומר, כשאני יוצר לוג חדש, בשרת רסט הוא לרוב מחזיר את מה שאני יוצר. אז מה שהמתודה הזאת תחזיר, זה בעצם פרומיס, שבתוכו אובייקט של לוג אחד. אוקיי, אז זה המתודת create בסרוויס שלנו. בואו נחזור ל-HOC שלנו. ה-create log, מה שהוא יעשה, יתפוס את הלוג סרוויס, יתפוס את הלוג סרוויס ויקרא למתודת create log, יעביר אליה את הטייטל, דיסקריפשן, גרופ ו-when. עכשיו כל הדברים האלה אנחנו רוצים ליצור, אנחנו לא עושים עם פורמים שיוצרים את הלוג, אנחנו ניצור איזה לוג עם איזה קבועים כאלה. אז במקום טייטל אנחנו נשים את המילה טייטל ו-math.random, שנראה איזה הבדל. אוקיי, אז נעשה את זה כמחרוזת. במקום description נעשה דומה למקודם, נשים description. עכשיו במקום group, נכון? הארגומנט השלישי, שליחה, הארגומנט השלישי זה when, אז אנחנו נשים new date. והארגומנט הרביעי זה group, והגרופ שאנחנו רוצים ליצור עבורו זה אותו group שקיבלנו בקונפיגורציות. אז אנחנו ניצור עבור group ספציפי מסוים. אוקיי, זה הפונקציה create log. עכשיו אנחנו מעבירים את create log לקומפוננטה שאנחנו עודפים. אז הלוגר עכשיו כאשר לוחצים על הכפתור יקרא ל-create log שייצור לנו לוג חדש. בוא נבדוק את הקומפוננטה שלנו. אז נחזור ל-app.js, לקומפוננט, ל-root קומפוננט שלנו,
ונמחוק את הכל ונעשה אימפורט לקומפוננטת לוגר שיצרנו מתוך קומפוננטס לוגר, ונשתמש, נשים את הלוגר שלנו, נחבר אותו למסך ובואו נסתכל על התוצר שלנו. אוקיי, אז עכשיו יש לנו קומפוננטה נמצאת פה, create log. אוקיי, היא תאסוף את הלוגים מהשרת, ואנחנו מצפים אחרי שהיא תאסוף את הלוגים מהשרת לראות רשימה. הנה הרשימה שלנו. אוקיי, בואו קצת נסדר לנו את האפליקציה. אז נשים לנו div עם class של container שפותח לנו גריד של בוטסטראפ שהתקנו מקודם. ניצור row בגריד שלנו, נחלק את ה-row הזה לשלושה חלקים על ידי זה שנשים את הקלאס כל ארבע, ופה אנחנו נשים איזה כותרת שנראה את הדפוס שאנחנו משתמשים בו, שזה HOC, ומתחת ל-HOC אנחנו נשים את הקומפוננטת לוגר שלנו, ולכל הדבר הזה אנחנו נשים מרג'ין טופ של 5 שיתפוס קצת רווח מלמעלה. אוקיי, אז עכשיו אם אנחנו נביט על האפליקציה שלנו, אז זה ה-HOC שלנו, ואם ניצור create log, אוקיי, אז אחרי כמה שניות אנחנו אמורים לראות את הרשימה מתעדכנת עם איבר חדש. אוקיי, אז בואו רק נוודא שלא עשינו טעות ונראה שיצאה בקשה. אז כשאנחנו עושים create log יוצאת בקשה והוא יצר אלמנט חדש. מה שכן, הוא לא התקן את הרשימה שלנו עם האלמנט החדש, ועל כן מה שאנחנו יכולים לעשות זה לחזור ל-HOC ולהגיד כאשר אנחנו יוצרים create log חדש, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקרוא שוב למתודה this.updateLogs. אוקיי, בגלל שאנחנו רוצים שזה ייקרה אחרי שהוא ייצור את הלוג, אנחנו נשים פה async, נשים פה await, ואז return לזה. ואז רק אחרי שהוא יסיים את ה-create log, אז הוא יקרא ל-update logs. ועכשיו, אם נרפרש את האפליקציה, אחרי כמה שניות אנחנו רואים שהתווסף לנו איבר חדש. אוקיי, אז זה החלק האחד של ה-HOC. בואו נעשה חזרה מהירה על ה-HOC שלנו. ה-HOC זה פונקציה שמקבלת קונפיגורציה, מחזירה פונקציה שעוטפת את הקומפוננטה שלנו, שמחזירה קומפוננטה חזקה יותר, לוגר HOC. אם נסתכל עכשיו על הקומפוננטות שלנו, אנחנו נראה שיש לנו את הלוגר HOC, שזה החזק יותר, שעוטף את החלש יותר לוגר. בחלש יותר עשינו state עם logs, שאנחנו מעבירים את זה לקומפוננטה החלשה יותר, ועשינו פונקציה שיוצרת log חדש. Okay, בקומפוננטה שלנו של הלוגר, אנחנו עוטפים קומפוננטה ב-with logger, ואז אנחנו מקבלים לפרופרטי שלנו את כל הדברים שהקומפוננטת אבא הוסיפה לנו. אז זה ה-HOC שלנו, זה הסעיף אחד בתרגיל. אוקיי, הסעיף הבא שאנחנו צריכים לעשות זה אותו דבר כמו שעשינו מקודם, רק עם render props. אותו דבר, לעשות את המעטפת המשותפת הזאת של לוגים וקריאייט לוג, רק הפעם לעשות את זה בדפוס של render props, שנראה איך render props נראה. אוקיי, אז בואו נחזור לקוד שלנו, ולפני זה בואו נבהיר קצת איך render props נראה. אז render props נראה ככה, render props אנחנו יוצרים קומפוננטה, לדוגמה קומפוננטה שנקראת logger wrapper, את הקונפיגורציות ששמנו ב-HOC בקריאה לפונקציה, עכשיו אנחנו
סמים כפרופרטיז לקומפוננטה לוגי ראפר, לקומפוננטה של הרנדר פרופס. ואז בתוכה, בין התגית הפותחת והסוגרת, שזה עובר דרך פרופרטי שנקרא צ'ילדרן, אנחנו שמים פונקציה. הפונקציה הזאת, מי שקורא לה, זה הלוגר ראפר, וכשהוא קורא לה, הוא מעביר את הלוגס והקריאייט לוג. בגדול יש לנו אותו דפוס כמו ה-HOC, פשוט בדרך אחרת. פה אנחנו מעבירים את הקונפיגורציות דרך פרופרטי, מקבלים את החוזקות דרך הפונקציה הזאת. אז בואו ננסה לעשות את אותו הדבר עם רנדר פרופס. אז נחזור לקוד שלנו, ובתוך התיקייה של סורס, אני אצור קובץ חדש, ואני אקרא לו logger.renderprops.js. אוקיי? ואני מזכיר את המצגת, ברנדר פרופס אנחנו צריכים ליצור קומפוננטה. אז בואו ניצור קומפוננטה שנקראת לוגר ראפר. אז נעשה אימפורט ל-React. ונעשה אקספורט לקלאס שנקרא לוגר ראפר, שיורש מ-React Component. אוקיי, אז פה אנחנו נממש בקלאס שלנו מתודת רנדר, והמתודת רנדר שלנו, מה שאנחנו נחזיר, זה קריאה לפונקציה הזאת. אז this.props.children. אוקיי, מזכיר שאם אני מעביר משהו בין התגיות, אני מקבל את זה דרך פרופרטי שנקרא children. אם אני מעביר משהו אחד, אז children יהיה המשהו אחד הזה. אם אני אעביר כמה דברים, אז children יהיה מערך. אז פה אני מעביר פונקציה, ואני קורא לה, ואני צריך להעביר את הלוגס והקריאייט לוג. אז את הלוגס אני אשמור בסטייט כמו מקודם. אז נעשה state שווה logs. אני אקח הרבה אלמנטים מהלוגר HOC, כי זה באמת מזכיר את זה בהרבה מקרים. אני אקח את הסטייט, אשמור את הלוגס, יעביר לצ'ילדרן את הלוג על ידי this state logs. את הארגומנט השני, אנחנו רואים שאנחנו צריכים להעביר לו את הפונקציה create log. אז בואו ניקח את ה-create log מה-HOC ונעשה לו copy. אוקיי, ב-create log, ופה אנחנו נעביר לילד על ידי this.create log. אוקיי, אז בואו כדי שה-create log יעבוד לנו, בואו נעשה import ל-log service. תוך תיקיית services log service. אוקיי, ואנחנו רואים שה-create log, מעבר ליצור לנו את הלוג, הוא צריך את הקונפיגורציה, את הגרופ. עכשיו, איך אנחנו מעבירים פה את הגרופ? דרך הפרופס. אז גרופ הופך להיות this.props.group. אחרי זה הוא קורא ל-update logs, ש-update logs, בואו ניקח את זה גם מהלוגר HOC, update logs. הוא לוקח את הלוגס על ידי קריאה לסרוויס fetch log, ופה אנחנו צריכים להעביר גרופ, אז זה הופך להיות this.props.group. אוקיי, אז זה יעדכן לנו את הסטייט של הלוג. אז אנחנו יודעים שאנחנו בקומפוננט did mount, בהתחול של הקומפוננטה, צריכים לאכלס את הלוגס. אז נעשה קומפוננט did mount כמו ה-HOC. בקומפוננט did mount אנחנו נקרא ל-update logs. אוקיי, וזה הרנדר פרופס. אנחנו רואים שזה מאוד דומה למקודם, רק במקום ליצור פונקציה שמחזירה פונקציה שמחזירה קלאס, אנחנו יוצרים קומפוננטה. לדעתי טיפה יותר נוח
הפאטרן הזה. עכשיו, איך אני משתמש בלוגר אנדר פרופס? אז בתוך קומפוננטס אני אקח את הלוגר שיצרתי ואני אצור עותק ואני אקרא לזה לוגר 2. עכשיו, טכנית אפשר גם לעשות, ליצור את זה בקומפוננטה, בקומפוננטה אחת, לייעל קצת את הלוגיקה שעשינו פה. כן, אני רוצה דווקא לשכפל את הקוד, כדי להדגיש בקובץ נפרד איך אתם משתמשים ברנדר פרופס מול HOC, מול קאסטם הוקס. אז בלוגר 2 שלנו, אנחנו נשתמש ברנדר פרופס. עכשיו, איך אנחנו משתמשים ברנדר פרופס? זה כבר לא with logger כמו מקודם, אנחנו יכולים למחוק את ה-with logger. אנחנו עושים פה export default לקלאס של הלוגר שלנו, ועושים import לקומפוננטה שיצרנו ברנדר פרופס. אז import ללוגר רנדר פרופ, מתוך הקובץ לוגר רנדר פרופס שיצרנו. איך אני משתמש בזה? אז עכשיו במקום להחזיר את הנראות, אני אחזיר את הנראות שהיא עטופה בקומפוננטה של הרנדר פופ שלנו. ופה אני אכניס פונקציה שמקבלת את הלוגס ומקבלת את ה-create log ויוצרת את הקומפוננטה שלנו, את כל הנראות של הקומפוננטה. ועכשיו אנחנו לא מקבלים את הלוגס דרך הפרופס, אלא אנחנו מקבלים את הלוגס דרך הארגיומנט פה בפונקציה. אז נמחק this.props.logs. אוקיי, וכשאנחנו יוצרים, לוחצים על on click, על הכפתור, אנחנו פשוט נקרא לפונקציה create log. אנחנו יכולים למחוק את ההנדל קליק הזה. אוקיי, שמים את הקומפוננטת רנדר פרופס שיצרנו, אנחנו צריכים להעביר לה בפרופרטי גרופ. הגרופ לפיו הוא משייך אותנו לסט מסוים של לוגים. עכשיו בואו נסתכל על הגרופים שיש לנו ונבחר איזה גרופ מסוים. אז בואו נבחר גרופ 33. אוקיי, נשים לו גרופ 33. אוקיי, בואו נמקם את הקומפוננטה שלנו. אז בתוך app.js אני אצור לי עוד div עם קלאס כל 4 ויצור כותרת render props וישים את הקומפוננטה לוגר 2 שיצרנו עכשיו. אוקיי, בואו נראה את האפליקציה שלנו. אוקיי, אז עכשיו יש לנו רנדר פרופס, אנחנו אוספים את הלוגים, אנחנו לוחצים על create log ויוצרים לוג חדש. אוקיי, אז זה, ככה נראה הרנדר פרופס. בואו נעשה חזרונת מהירה על איך נראה הרנדר פרופס. הרנדר פרופס זה קומפוננטה. הקומפוננטה הזאת מכילה את הדברים המשותפים, state, update logs, component did mount, create log, ומעבירה את זה לילדים על ידי פרופס של children. הילדים מהבחינה שלהם שמים את הקומפוננטת רנדר פרופס, מעבירים לה קונפיגורציות, ומעבירים את ה-this props children על ידי זה שמעבירים פונקציה, וה-logs וה-create logs מועברים מהקומפוננטת render props, ואנחנו משתמשים בהם כדי לקבל את החוזקות שלנו. עכשיו, לפעמים המתודה הזאת שמרנדרת את הקומפוננטה שלנו, לפעמים היא לא נמצאת בין הסוגריים הפותחים והסוגרים, לפעמים יהיה פה פרופרטי שנקרא רנדר, אנחנו נעביר דרך פרופרטי של רנדר את הפונקציה הזאת, אז זה לא תמיד ככה, אבל במרבית המקרים זה באמת
באמת ככה. אז זה הסעיף 2 שלנו, ליצור את אותם, אותם לוגים, הדברים המשותפים ללוגים באמצעות הדפוס של רנדר פרופס. אוקיי, אז סעיף 3 בתרגיל שלנו, ולדעתי גם הסעיף הכי מעניין, איך אני עושה את אותו דפוס, את הלוגס, את הקריאייט לוג, את הדברים שחוזרים על עצמם מבחינת הלוגים שלנו בכל הקומפוננטות, איך אני עושה את זה כקסטם הוקס. עכשיו, קסטם הוקס, זה ייראה משהו כזה. כאשר, קודם כל אני אוכל להשתמש בזה רק בקומפוננטות שמסוג פונקציה. ואני ייצור פונקציה שנקראת use logs, שמקבלת את הקונפיגורציות, שזה הגרופ, כפרמטרים לפונקציה, והפונקציה הזאת תחזיר לנו חזרה את ה-logs ואת ה-create log, ואז אנחנו יכולים להשתמש בהם. אז בואו נראה איך הדבר הזה, איך הדבר הזה נראה בקוד. אוקיי, נחזור לקוד שלנו, ואני אתחיל דווקא מה-components. לפני שנעשה את ה-custom hook שלנו, בואו נצור לנו logger 3, קומפוננטת לוגר 3, שהיא מאוד דומה לקומפוננטות הלוגים האחרות, רק מה, מה שהקומפוננטה הזאת, זה קומפוננטה שהיא מסוג פונקציה. כי אמרנו שאת ה-custom hooks אנחנו יכולים להשתמש רק על קומפוננטות שהן מפונקציה. אז ניצור לנו פונקציה שמחזירה את הנראות של הקומפוננטה שלנו, וננסה להבין איך אני מפעיל custom hooks על הפונקציה הזאת. אז איך שקסטם הוקס ייראה, זה אם נחזור למצגת, אנחנו ניצור, צריכים ליצור פונקציה שנקראת use logs, שמקבלת את הקבוצה, את הקונפיגורציות, הקבוצה שאנחנו רוצים להתחבר אליה. אז בואו נקרא ל-use logs, עם בואו נחפש לנו עוד שם של קבוצה שעוד לא השתמשנו בה. אז יש לנו קבוצה שהיא 45. אז בואו ניקח קבוצה 45, וזה יחזיר לנו מערך עם הדברים שאנחנו רוצים, הדברים המשותפים שאנחנו רוצים ליצור בקומפוננט, בקסטם הוקס, אותם הדברים שחוזרים על עצמם. אז יש לנו logs שחוזר על עצמו, ו-create log, שזה פונקציה שחוזרת על עצמה גם, אז ה-log זה המערך עם הלוגים, ה-create log זה הפונקציה שיוצרת, ואת הדברים האלה אני יוצר על ידי פונקציה שנקראת use log, שעוד מעט אנחנו ניצור אותה. אחר כך אני ניגש ל-log על ידי logs.map, ויכול לגשת ל-create log פה. בואו ניצור את הפונקציה, הזאת use log. אז בתוך source, אני אצור קובץ חדש ונקרא לו uselogs.js, ואני אחשוף מפה פונקציה שנקראת uselogs. עכשיו, כשקראנו לפונקציה הזאת העברנו את הקבוצה, אז הפונקציה שלנו תקבל את הקבוצה. אוקיי? שימו לב שקסטם הוקס, כל הקסטם הוק שאתם תיצרו או שתשתמשו בהם, יתחילו במילה use. זה הקונבנציה לקסטם הוקס. אם לא תתחילו במילה use, אז הלינט של React יצעק עליכם. יצעק עליכם על זה. באמצעות use גם הלינט בודק שאנחנו משתמשים בהוקס בצורה נכונה בפונקציה הזאת. אז עכשיו, בוא נסתכל על על ה-higher order component או ה-render prop שיצרנו. אוקיי, אז הדברים המשותפים שהיה לנו זה state עם משתנה logs. אז אותו דבר אני צריך ליצור ב-custom hooks. אז איך אני יוצר state עם hook שנקרא use state? ה-state הזה מייצג לי את ה-logs. אני שם לו את הערך ההתחלתי שזה מערך ריק. בהתאמה אני מקבל פה שני ארגומנטים חזרה, logs ופונקציה לעשות set ל-logs. עכשיו ל-use state הזה אני צריך לעשות import, אז נעשה import
ל-use state מתוך React. אוקיי? אז זה חלק אחד משותף שיש לנו, ה-state. חלק נוסף שיש לנו זה component did mount שקורא ל-update logs. אז בואו ניקח את ה-update logs הזה, נשמור את זה במשתנה שהוא פונקציית ה-sync שלוקחת את ה-log service, עושה fetch ל-logs. בואו נעשה import ל-log service הזה, import log service מתוך התיקייה של services log service, הולך פונה לשרת, פונה לשרת עם הגרופ, הגרופ עכשיו מגיע כארגומנט פה, לא בפרופס, אז פונה לגרופ ששלחנו לפונקציה, ו-this נקודה set state אין לנו פה, אז מה שהפונקציה הזאת עושה, זה קוראת ל-set logs עם הלוגים שקיבלנו מהשרת. אוקיי? זה ה-update log שלנו פה. אוקיי, בואו נמשיך. יש לנו component did mount. אז ה-component did mount, כדי לעשות את זה בקומפוננטה ב-use log, אני צריך להשתמש בהוק שנקרא use effect. אז גם ה-component did mount חשוף לי על ידי use effect. ה-use effect מקבל פונקציה, והפונקציה הזאת תיקרא אחרי הרנדר. ה-use effect אני צריך לעשות לו import, אז נעשה בסמוך ל-use state import ל-use effect. אוקיי? וה-use effect צריך לפעול רק ב-component did mount, אז אנחנו נשים פה מערך ריק. אוקיי? וה-use effect שלנו, בואו נעתיק את מה שה-component did mount עושה, קורא ל-update logs. פה אין לנו צורך בדיס, קורא פשוט ל-update logs. עכשיו, בואו נסתכל, ברגע שהשתמשנו ב-update logs, ה-use effect קצת כועס עלינו, ה-lint קצת כועס עלינו, ובואו נסתכל, נראה למה. הוא אומר, בואו נשמור ואז נסתכל למה. אוקיי, לא יודע למה זה לא מופיע פה, אבל אם נפעיל את השרת שלנו שוב, בטח אנחנו נראה את זה. אוקיי, מוזר, מסמן לי את זה ב-ID, זה גם משהו שאמור, אמור להיות איזה error של lint פה, כמו שפה יש error של lint. מה שהוא צועק עלינו זה React hook use effect has a missing dependency update logs either included or remove the dependency array, וזה error של ESLint React hooks exhaustive depths. אז הוא רואה שה-use effect הזה תלוי ב-update logs, אז הוא מצפה שאנחנו נספק את ה-update logs במערך פה. עכשיו ה-update logs הוא, עכשיו נעלם האירור הזה, אבל הופיע לנו אירור אחר. שהאירור הזה, אם אנחנו נסתכל, the update logs function make the dependencies of use effect hook. אגב, הסיבה שאין לנו פה את האירורים של הלינט, פתאום זה קופץ לי, זה בגלל שלא סיימנו את האימפורט. בלוגר 3, אנחנו צריכים לעשות אימפורט ל-use logs, מתוך הפונקציה use logs, ואנחנו צריכים גם ב-app.js ליצור עוד בלוק שנקרא custom hooks ששם את הקומפוננטת לוגר 3 שלנו. אז נעשה import ללוגר 3, אוקיי, ועכשיו בטח אנחנו נראה את השגיאות לינטים האלה שהוא כותב לנו, הנה. אז יש לנו שגיאת לינט אחת שהלוגז עדיין אנחנו לא משתמשים בו, וגם בליין 7, בואו נסתכל פה. אז רגע,
נחזור ל-use logs שלנו, ל-custom hooks, אנחנו רואים שהוא מתלונן על line 5, logs is, כי אנחנו עדיין לא משתמשים ב-logs פה, והוא מתלונן גם על line 7, על הפונקציה הזאת. עכשיו, בוא נבין למה הוא מתלונן. אמרנו שה-use effect שלנו הוא תלוי בפונקציה. כלומר, בהתחלה הוא בטוח ירוץ, אבל מה שקורה ב-use effect הזה, אנחנו רוצים שהוא ירוץ פעם אחת, נכון? ב-component did mount. אז פעם אחת אנחנו מצפים שהוא ירוץ, כי בהתחלה הוא ישווה את ה-update logs ולא יהיה לו למה להשוות, אז ישווה את זה ל-undefined והוא ירוץ. אוקיי, שוב, המערך פה מחליט כמה פעמים הפונקציה של use effect הולכת לרוץ. ואיך שהוא קובע כמה פעמים זה הולך לרוץ? על ידי השוואה של הארגיומנטים במערך הזה, לארגיומנטים במערך בהרצה הקודמת. שזה אומר, בפעם הראשונה הוא תמיד ירוץ, בפעם השנייה הוא ישווה update logs ל-update logs בהרצה הקודמת. עכשיו, בהרצה הקודמת ובהרצה הנוכחית, הוא כל הזמן יוצר update logs פונקציה חדשה. שזה אומר שהוא כל הזמן ישווה לפונקציה חדשה. פונקציה חדשה, אם אני יוצר אותה כל פעם מחדש, כמו שאני עושה פה, אני יוצר בכל הרצה פונקציה חדשה, זה אומר שתמיד בהכרח זה יהיה שונה מהרצה הקודמת שגם יצרה פונקציה חדשה. אני לא משתמש באותה פונקציה, אני יוצר בשורה הזאת פונקציה חדשה. זה שאני יוצר פונקציה חדשה ואני משווה אותה לפונקציה הקודמת שיצרתי, זה תמיד יהיה שונה, ואז ה-use effect ירוץ כל הזמן. אנחנו צריכים דרך שבה הפונקציה הזאת לא תיווצר כל פעם מחדש, אלא תיווצר פעם אחת בין כל הריצות של ה-use log הזה, ייווצר את הפונקציה פעם אחת, והוא ישתמש באותה פונקציה. הוא לא ייצור את הפונקציה מחדש, אלא ישתמש באותה פונקציה. וכדי להשיג את הדבר הזה, יש לנו שני הוקים שאנחנו יכולים להשתמש בזה, בהם, והם נקראים use callback או use memo. ואני רוצה שנייה לדבר על ה-use callback וה-use memo הזה, כי אם אני אקח וישתמש ב-use callback, סליחה, זה use callback, ויעטוף את הפונקציה הזאת ב-use callback, יעטוף את הפונקציה הזאת ב-use callback וישים לארגומנט שני מערך מערך ריק, okay, react user is missing dependency group, ואנחנו משתמשים בגרופ פה ונשים גרופ, אז נעלם לי כל השגיאות לינק. אז מה זה אותו ההוק הזה של use callback ו-use memo שאני משתמש בו פה? ולמה עכשיו הוא מעלים את השגיאה, ולמה עכשיו הוא יריץ את ה-use effect הזה פעם אחת? בואו נבין מה זה ההוק הזה של use callback. כדי להבין את ההוקים של use callback ו-use memo, אנחנו צריכים להבין מושג שנקרא memoization. Okay, אין פה שגיאת כתיב, זה באמת memoization בלי R. ומה שקורה, תחשבו על קוד כזה. אם אני מביא לכם אובייקט עם Hello World, ואני אומר לכם, תשוו אותו לעוד אובייקט שנראה בדיוק אותו דבר, ומה יהיה התוצאה true or false? אז התוצאה של השוואה כזאת היא באמת false. כי מה שבפועל קורה, אתם יוצרים פה אובייקט חדש. אם תשימו את זה במשתנה, מה שהמשתנה הזה יקבל זה פוינטר, זה רפרנס לאובייקט הזה. פעם השנייה אתם שוב יוצרים אובייקט חדש ושוב מקבלים חזרה פוינטר או רפרנס לאובייקט החדש שיצרתם. כשאתם עושים שווה שווה שווה, אתם למעשה משווים בין שני פוינטרים שמצביעים למקומות שונים, ועל כן חוזר חזרה הערך false. עכשיו בואו נסתכל על הפונקציה שיצרנו פה של update logs. update logs, לפני שהשתמשתי ב-use callback, נראה ככה. בואו נעשה אנדו קצת. נראה ככה.
סליחה על הקו הצהוב, נראה פונקציה, אנחנו יוצרים פה פונקציה, בסדר? הסינק פה, תתעלמו ממנו, זה אמנם, זה בא לפני הפונקציה, אבל זה עדיין פונקציה, היא פשוט מחזירה פרומיס. הסינק אומר שהפונקציה פה מחזירה פרומיס, אבל למעשה, מה שעשינו, יצרנו פה פונקציה. השווה פונקציה יצר פונקציה, והביא לנו ב-update logs reference pointer לאותה פונקציה. מה יקרה אם אני יריץ שוב את הפונקציה use logs? הרי הפונקציות שהם הוקים, או פונקציות שהם custom hooks, זה פונקציות שלא רצות פעם אחת, מתי שאני קורא ל-use logs בקומפוננטה שלי, זה לא רץ פעם אחת, אלא זה הולך לרוץ מספר פעמים. כל פעם שהקומפוננטה שלנו הולכת להתרנדר מחדש, היא הולכת לקרוא ל-use logs. ה-use logs הזה הולך להיקרא מספר פעמים. כל פעם שהוא ייקרא, אנחנו נגיע לשורה הזאת של הפונקציה, וכל פעם תיווצר פונקציה חדשה, ו-update logs יכיל pointer reference לפונקציה החדשה, וכל הרצה של use logs, כל הרצה של use logs, update logs יקבל reference לפוינטר אחר. כשאנחנו שמים ב-use effect מערך הזה פה, הוא קובע כמה פעמים הפונקציה הזאת תיקרא, על ידי השוואה של הארגיומנטים פה, לאותם ארגיומנטים בהרצה הקודמת של use logs. בגלל שבהרצה הקודמת אנחנו כל פעם יוצרים פוינטר חדש, תמיד ה-update logs פה יהיה שונה בין ריצה לריצה, ובמעשה הפונקציה הזאת תרוץ כל פעם בגלל העובדה הזאת. אוקיי, אז מה זה אומר בעצם? זה אומר, המשמעות של מה שאני אומר זה שכל פעם שאתם שמים במערך אובייקטים מורכבים או פונקציות, אם לא תטפלו בהם בצורה נכונה, אוקיי? זה לא נכון, אוקיי, אני אנסח את זה מחדש, סליחה, זה לא מדויק מה שאמרתי. כל פעם שאתם תשימו במערך פה פונקציות או אובייקטים שנוצרים בתוך הפונקציה שאתם נמצאים בה, בהכרח ה-use effect הזה ירוץ כל פעם מחדש. אם האלמנטים האלה הם אלמנטים מורכבים, פונקציות, אובייקטים מורכבים, מערכים, כל מיני אובייקטים מורכבים בג'אבסקריפט שאנחנו מקבלים, יחוס אליהם, שכשאנחנו שמים אותם, יוצרים אותם, אנחנו מקבלים חזרה פוינטר או רפרנס, אז אותם אובייקטים, נשים אותם פה במערך, אנחנו לא נצליח לעשות השוואה כמו שצריך לאובייקטים האלה, בהרצה הנוכחית להרצה הקודמת, כי זה כל הזמן יהיה שונה, כל פעם הפוינטר שיווצר יהיה שונה. ועל כן ה-use effect ירוץ מספר רב של פעמים, כל פעם הוא ירוץ מחדש. מה אני בעצם רוצה לעשות? אני רוצה ליצור, אני לא רוצה ליצור פונקציה חדשה כל פעם, אלא אני רוצה ליצור פעם אחת פונקציה, ואז בשאר הפעמים להשתמש באותם פוינטרים, אותו פוינטר שיצרתי פה בהרצה הראשונה, אני רוצה להשתמש באותו פוינטר בהרצות העתידיות. אני לא רוצה ליצור את הפונקציה הזאת מחדש, אני רוצה ליצור אותה פעם אחת. לקבל פוינטר שלה, ואז בכל הריצות להשתמש באותו פוינטר. אז זה מה שעושה memoization. memoization גורם לאופטימיזציה של יצור אובייקטים או יצור פונקציות. במקום לייצר אותם כל פעם מחדש, memoization מאפשר לי לייצר אותם פעם אחת, אוקיי? ולקבל רפרנס לפעם אחת שיצאתי, ולהשתמש באותו רפרנס מספר רב של פעמים, במקום ליצור את הפונקציה או האובייקט כל פעם מחדש. אוקיי, אז אנחנו משתמשים באותו הרפרנס. אוקיי, אז memoization בעצם משמש אותנו לזכור רפרנס מסוים, במקום ליצור אותו מחדש. עכשיו, איך עוזרים לנו use callback ו-use memo? קודם כל use callback, use memo, די מסגיר לפי המילה use בהתחלה, הם הוקים. הוקים, תזכרו, יש לנו את החוקים של ההוקים, אנחנו יכולים להשתמש בהם רק בקומפוננט שהם פונקציות, או בקאסטם הוקס. אני לא יכול לשים אותם ב-if או for. כל החוקים האלה מתקיימים גם על ההוקים האלה. והם משמשים אותנו ל-memoization. באמצעותם אני יכול לזכור את האובייקטים, פונקציות, מערכים, כל הדברים בג'אבסקריפט שאני פונה להם באמצעות פוינטר, אז אני יכול באמצעות הקולבקס האלה לזכור אותם, לזכור את הפוינטר הזה.
use callback משמש לי לממויזיישן של פונקציה. אני מביא לו פונקציה, והוא זוכר לי את הרפרנס הזה, וכל פעם יביא פה את הרפרנס הראשון שהוא יצא. איך הוא יודע מתי הוא צריך ליצור רפרנס חדש, מתי הוא צריך ליצור את הפונקציה הזאת מחדש? באמצעות הארגומנט השני, באמצעות המערך הזה. כאשר הוא יעשה השוואה במערך הזה לריצה הקודמת, ויבין שמשהו השתנה, אז הוא יבין שהוא צריך ליצור את הפונקציה הזאת מחדש, ולשנות את הפוינטר. use memo זה אותו דבר, רק זה מאוד דומה, רק במקום לזכור פונקציה, use memo יכול לזכור הכל, גם פונקציות, גם אובייקטים, גם מערכים. מה אני עושה? אני שם לו פונקציה שמחזירה ערך מסוים. הערך הזה שהיא מחזירה זה הרפרנס שהוא שומר. ברגע שמשהו פה השתנה, אז הוא עוד פעם יריץ את הפונקציה וייצור רפרנס חדש. זה מאפשר לי בעצם להחזיר מפה גם מערכים ואובייקטים, כי ה-use callback יכול לעטוף לי רק פונקציה. פה אני יכול גם להחזיר מערכים, אובייקטים ובעצם הכל. אני יכול להחזיר גם פונקציה אם אני רוצה. אוקיי, ואותו דבר עם המערך השני. לפי הארגומנט השני הוא יודע מתי הוא צריך ליצור את הפוינטר מחדש. Okay, והמערך הזה משמש לידיעה של ההוק מתי הוא צריך להחליף את הממויזיישן. עכשיו בוא נחזור לקוד שלנו. אז בוא נחזור למה שעשינו. Okay, אז עכשיו במקום לקחת update logs ליצור את הפונקציה מחדש, יצרנו אותה פעם אחת ואנחנו זוכרים אותה, עושים לה ממויזיישן, וב-use effect, בגלל שאנחנו משתמשים בפונקציה הזאת, אנחנו שמים פה את הפונקציה כתלות, אבל הפונקציה הזאת לא תשתנה, היא פעם אחת תיווצר וזהו. מתי הפונקציה תשתנה מחדש? כאשר הגרופ יהיה שונה, אבל גם הגרופ, כאשר הגרופ אנחנו נקבל גרופ שונה, אז הוא ייצור את הפונקציה מחדש. אוקיי? אז זה use callback ו-use memoization. בואו נמשיך עם הרנדר פרופס שלנו, והדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה create log. אז בואו ניקח את create log שיצרנו ברנדר פרופס ונשמור אותו במשתנה. אוקיי, אז ה-create log זה פונקציית async, משתמשת בסרוויס שלנו כדי ליצור לוג. היא יוצרת את הלוג החדש לקבוצה שלנו שאנחנו מקבלים מהארגומנט למעלה. אז נסיר מפה את הדיס פרופס. אוקיי, וכאשר אנחנו יוצרים אלמנט חדש, אנחנו קוראים שוב לפונקציה update logs בשביל שאנחנו נוכל לקחת מהשרת את הלוגים העדכניים ולעדכן את הלוגים בערכים החדשים מהשרת. עכשיו ההוק שלנו, מה שהוא יחזיר זה את הלוגס ואת הפונקציית create log. אוקיי, אם תסתכלו בקומפוננטה שלנו, אנחנו מצפים לקבל לוגס ואת ה-create log. וזהו, זה הקסטם הוק שלנו. אוקיי, זה הקסטם הוק שלנו. עכשיו, על הדרך רציתי להסביר גם מה זה use callback ו-use memo, אבל בגדול אתם רואים שההוקס שלכם הוא הרבה יותר אינטואיטיבי להשתמש מאשר HOC, שזה פונקציה שמחזירה פונקציה שמחזירה קלאס. זה הרבה יותר straight forward, כי אנחנו רגילים לעבוד עם פונקציות. כשיש לנו משהו משותף, אז להוציא את זה לפונקציה אחרת. זה די טבעי בשבילנו, אז להעביר את הכל לקסטם הוקס, זה משהו שהוא די טבעי ודי פשוט לעשות. אז אחרי שעשינו את הקסטם הוק שלנו, בואו נראה אם זה עובד. אוקיי, אז זה הקסטם הוק שלנו. וניצור לוג חדש. אוקיי, והוא יצא לנו לוג חדש. אוקיי, אז זה גם עובד, יש לנו פה איזה warning. Logger render prop is defined but never used, את זה אנחנו יכולים להוריד.
אוקיי, אז ככה אני עושה את הדברים באמצעות, באמצעות custom hooks. בוא נעשה איזה חזרה מזורזת על custom hooks. custom hooks אני יכול להשתמש רק בקומפוננטות שהן פונקציות. אז יצרתי קומפוננטה, וcustom hook בסופו של דבר זה פונקציה. כמה מאפיינים שיש לפונקציה הזאת, היא מתחילה ב-use, ובפונקציה הזאת אני יכול להשתמש ב-use state, use effect, בכל ההוקים שלי אני יכול להשתמש בפונקציה הזאת. איך אני מעביר את הקונפיגורציות? על ידי קריאה לפונקציה הזאת עם ארגומנט של הגרופ. מהצד השני, כדי ליצור את הפונקציה הזאת, זה פשוט לעשות export לפונקציה שמקבלת את הקונפיגורציות פה, יוצרת את הלוגס על ידי use state, custom hooks אנחנו יכולים ליצור state, עושה component did mount על ידי use effect ולוקחת את הלוגים מהשרת, ושולחת חזרה את הלוגים ופונקציה לעשות create log. וזה הסעיף השלישי שלנו, ליצור את הלוגר שלנו באמצעות custom hooks. אוקיי, לסיכום, אז נגענו פה, תרגלנו פה, איך עושים higher order component, render props וcustom hooks. אז קודם כל ענינו על השאלה מתי אנחנו עושים את זה. מתי אנחנו עושים את זה? כאשר יש לנו לוגיקה משותפת בין הרבה קומפוננטות. את הלוגיקה הזאת אני לא יכול פשוט לקחת קומפוננטה ולהכניס את הלוגיקה הזאת. יכול להיות שהלוגיקה הזאת זה פונקציות וזה state, ואני לא יכול פשוט לדחוף את זה בקומפוננטה. יכול להיות שהלוגיקה הזאת צריכה לתקשר בין הלוגיקה המשותפת לקומפוננטה שעליה היא מונחת, והקומפוננטה שעליה מונחת צריכה לתקשר עם הלוגיקה המשותפת, תקשורת דו-כיוונית. והדבר הזה, המאפיינים האלה גורמים לנו להבין שאנחנו צריכים להשתמש ב-HOC, render props או custom hooks. בפועל, custom hooks הכי פשוט. אתם יוצרים פונקציה, וזה באופן, פשוט בפונקציה הזאת אתם משתמשים ב-use state ו-use effect כדי להשיג את הלוגיקה המשותפת. custom hooks זה הכי פשוט, הוא נותן לנו גם היררכיה, מבנה בעץ שהרבה יותר פשוטה, אין לנו הרבה קומפוננטות מקוננות וסיבוך בעץ קומפוננטות שלנו. זהו, אז תכתבו לנו איך הלך לכם, הצלחתם את התרגיל, מה לא הצלחתם, מה למדתם, מה היה טוב, מה היה לא טוב, תכתבו בקומנטים על השיעור. כרגיל, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, ותראו גם את השיעור הבא באקדמיז, ותמשיכו ללמוד באקדמיז, ושוב תודה שהצטרפתם, ונתראה בשיעור הבא.